שמי אפרת בירן, תודה על ההצגה של המשרד, באמת אנחנו משרד שעוסק אך ורק דברי למקום כי רוצים להקליט את זה. אך ורק בתחום של דיני עבודה, וזהו לעניין המשרד. עכשיו, היום אני מבקשת לדבר איתכם על שני נושאים עיקריים. הנושא הראשון, המרכזי, זה הנושא של התארגנות ראשונית במסגרת יחסי עבודה קיבוציים, ואחר כך אני מקווה שנספיק להגיע גם במסגרת היחסים האינדיבידואליים לנושא של השימור, שזה נושא שהוא לא חדש, אבל כדאי לחדד בו כמה דברים. אז עכשיו, לדבר במקומות כמו מכללות ואוניברסיטאות על התארגנות ראשונית, זה קצת, זה לא כמו לדבר על זה בכל מקום, כי בעצם כל המוסדות האלה, ההתארגנות לא זרה להם. בכל המוסדות האלה, ודרור פה הדגים ואמר, יש בדרך כלל הסגל המנהלי כבר מאורגן ויש לו הסכם קיבוצי, והסגל האקדמי הבכיר גם יש לו הסכם קיבוצי בחלק מהמקומות, ואז אנחנו נשארנו בעצם ממה שנקרא הסגל האקדמי הזוטר, שזאת הקבוצה שמתארגנת עכשיו. לפני שנתחיל לדבר על זה, בכל אופן אני רוצה טיפה כן להסביר מה זה יחסי עבודה קיבוציים ואיך כל התהליך הזה, מה מכוון את כל התהליך הזה. אז בעצם השחקנים ביחסי עבודה קיבוציים זה מצד אחד המעביד או ארגון מעבידים, ומצד שני ארגון עובדים, שהוא צריך להיות ארגון עובדים יציג. תכף נסביר מה זה ארגון עובדים יציג. עכשיו, כמובן שהשאיפה של ארגון עובדים בדרך כלל זה להגיע להסכם קיבוצי, אבל גם אם אין הסכם קיבוצי, המקום יכול להיות מאורגן ושלא ישיגו בו הסכם קיבוצי.